המשפחה תספר, כולם יודעים שזה סרטון אדיר, אז עכשיו מתחילים בסרטון המושלם, כי כל המשפחה יוצאת לטיול בעולם. אז בוקר טוב משפחה יקרה, הנה הגענו אחרי באמת כל כך הרבה זמן שחיכינו, באמת תקופה כל כך מאתגרת ומטורפת. אנחנו סוף סוף עומדים לצאת אל שדה התעופה, אל נתב"ג. טוב, עכשיו אנחנו כולם מתארגנים. הנה אליני מלור, והנה אבא. בוקר טוב. מה נשמע, איך ישנת? בסדר, עכשיו כולם מתארגנים תומי. זה כאילו אנחנו עוברים דירה. כמה תיקים? ושמים פלוס תיקים. וכמה תיקים. אבא, איך לא קדם על זה? ואיפה השטוקיק שלי? איפה השטוקיק דגיק? איפה דובי? דובי. מה נשמע? אנחנו תכף הולכים להיפגש עם כולם, אנחנו הולכים באמת לטוס כמות מטורפת של אנשים, ואתם הולכים להיות איתנו לאורך כל החופשה. אז כבר עכשיו, לפני שמתחילים, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, כי אנחנו עומדים לצלם לכם תוכן מטורף. אז אל תפספסו, תהיו מעודכנים, ויאללה, בואו נצא לדרך. יוצאים לדרך. משפחת ספיר! ואני רוצה לעצור שנייה את הוולוג כדי להראות לכם את הסדרה של כל התמונות של כל אלה שלא נמצאים כאן ואנחנו מחכים להם בבית. אני בכוונה לא אומר את המילה כדי שיוטיוב לא יחסמו או יורידו לי את הסרטון. אני רוצה שתראו את כל הסדרה המרגשת הזאת. איך עברה הטיסה? כן. איך עברה הטיסה, בישוש? משעממת. שעבר? עבר מהר? כן, עבר מהר זה. והנה אנחנו הגענו בשעה מאוד מאוחרת. ככה נראה החדר עכשיו. שלא תגידו שאני מראה לכם רק את החדר כולו יפה וזה עניינים. הנה אני מראה לכם אותו ככה, איך שהגענו והתחלנו לסדר את הכל. מאוד מאוד מאוחר. אלור פה צופה קצת בתכנים ברוסית. Я познакомлюсь, я высотую, как дела, мальчик. הנה החדר של הילדים. אלרועי כבר 1-0, לנו. רואה כדורגל. 1-0. מחר אני אראה לכם את הנוף לים. לילה טוב. חכה לנו פה. מחר לא בצהריים. מחכים לנו פה שבועיים מטורפים. לילה טוב. לילה טוב. אז את הבוקר שלנו היום פתחנו כאן בפארק מים המטורף הזה. המים קפואים, באמת, אני לא יודע אם אנחנו עומדים להיכנס. מה אתה אומר, אבישי, נכנסים? אני הולך להחליף בגדים ונכנס. אם אני קופץ עכשיו. כל הפארק מים הזה שלנו, לבד. איזה כיף! אבל קר, אז אף אחד לא נכנס. בגד ים. היא למעלה, עולים. שם, מאחורה. איזה קור, וואו. כנסי לבית. רק בגרוזיה אפשר להתלבש עם בגדי ים וג'קט. אני עם עליונית של טרנינג, כפכפים, עם גרביים, שלא יהיה לי קר, כי קר ברגליים. שלום.
ועכשיו, אחרי ככה שהתחלנו את היום שלנו, באנו לשחק קצת כדורגל, ואנחנו הולכים לבדוק מי מלך הביצועים. טוב, אחרי שהבנתי שאני לא מספיק בכושר כדי לשחק יותר משעתיים כדורגל, אז חזרנו לחדר, נחנו, התקלחנו, התארגנו, ועכשיו אנחנו מתכוננים לליל הסדר. כולנו התלבשנו יפה, ואתם הולכים לצפות בנו לבושים יפה, ואנחנו רוצים לאחל לכם חג שמח. בוקר טוב משפחה יקרה, והיום יש לנו יום מאוד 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 מיוחד. אנחנו נמצאים כאן על הנוף של הים המדהים הזה כאן בבטומי, ואנחנו עוד מעט יוצאים לטיול חווייתי מאוד כיפי ביחד עם כל המשפחה, ואתם עומדים להצטרף אלינו. מקווה שאתם מוכנים, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, תנו בלייק, ובואו נתחיל ביום שלנו. יוצאים לטיול. מה אתם אומרים על המקום? איזה מקום יפה, אה? ועכשיו הגענו למקום שקוראים לו מפל האהבה. מקום מאוד מאוד מיוחד ויפה. קשוח עם ילדים, אבל מה נעשה? החלטו איזה מקום מיוחד זה, ואיזה נוף יפה. איזה מקום מיוחד, וואו, זה פשוט מדהים לראות את זה. זה כמו להסתכל על ציור. קלטו כמה אנשים מגיעים לפה כדי להצטלם. איזה מיוחד זה, וואו. ועכשיו חזרנו למלון, התארגנו, החלפנו בגדים, ושמענו שיש במלון המון דברים מגניבים כמו באולינג, משחקיות, פינפונג, עניינים וזה. אנחנו הולכים לעשות עכשיו סיבוב ולראות מה שווה ומה לא שווה, ומה הילדים יאהבו ומה הם לא יאהבו, ואנחנו נמליץ לכם על זה. ובואו נראה מה יש כאן במלון. אוקיי, כאן יש סנוקר, חדר ילדים, יש כאן קולנוע ב7 מימדים, והנה קולנוע, וואו. יש פה חדר קולנוע, שלום! אז היום כולם יכולים לזכות. טוב, סיימנו בקולנוע, איך היה בקולנוע? נהניתם? כן. אהבת את הקולנוע? כן. ועכשיו לאן הולכים? לבאולינג. היה נחמד בבאולינג, אבל בואו נלך הביתה, יאללה, זהו, מספיק. וואו! סטרייק! טוב, בואו נראה אם זה סטרייק! יואו! כמעט! Yeah!
סיימנו עכשיו בבאולינג, היה לך כיף? אני רואה כאן משחקייה, בואו נראה איך היא. בואו נראה מה יש לאלור כאן. וואו! עמדות סוני פלייסטיישן 5, כאן יש קולנוע 7 ממדים. מה, את עושה את זה? עשיתי רכבת הרים ועכשיו אני עושה טרזן. הנה, אורי מחזיק לו את הגז ואלור נוסע. וואלה, נהג טוב. וואלה, אפילו מועדון שחמט ודמקה יש כאן. תראו איזה יופי. איזה מדהים זה שהם באמת חשבו פה על כל כך הרבה דברים בשביל הילדים. וואלה, פשוט מטורף שהם עשו סדרה שלמה שכולה לילדים והם חשבו פשוט על הכל, זה מטורף. אז הנה, קיבלתם הצצה לכל האטרקציות המגניבות שיש כאן לילדים. אני חייב להגיד שזה ממש נחמד שיש את האופציה הזאת פתוחה לכל הילדים. בדרך כלל זה בתשלום, הפעם לנו, כאילו לכל האורחים של הפסח, זה היה בחינם. וזה ממש מגניב. אנחנו עכשיו יוצאים לאלי וניבה. את הילד בטור. הילד בטור. הנה, אז עכשיו הגענו לטיילת של בתומי. אנחנו מסתובבים פה כל המשפחה, אנחנו הולכים לראות את הפסל המיוחד הזה שמתמזג לאחד. ואולי אנחנו נעשה גם הפלגה. אז בואו איתנו, תראו מונטאז' מאוד יפה של כל המקום הזה, ונמשיך את הבלוג שלנו. אני רוצה לצלם את הרגע שהם מתחברים, ואז לשאול... מהיום קונים עם אפליקציית ילו בעשרות סופרים שווים, והקניות שלכם עלינו. וילות היוקרה, הבית לחופשה מושלמת. שואל אתכם איך הרגשתם באותו רגע. נו, איך זה? שלם. Thank you. איזה מגניב זה? מה אתם אומרים על זה? שלם, זה מגניב בטורי. אהבת? ראית? מוכנים להפלגה? כן. מוכנים? כן. תצא את ההבדלים. כמו הספינה של קפטן הוק. יאללה, אלור! אלור, לאן מפליגים? קפטן! לאן מפליגים? יש פה באמת מפתח שפה מתחיל. קפטן, לאן אנחנו מפליגים, קפטן? הוא מסכן, תראו את ההוא שם למעלה. נו, אלין, אלרועי, איך היה? כן. אהבתם את ההפלגה? כן. וואלה, היה ממש מגניב וזה יחסית זול, זה עלה 10 לרי לבן אדם, זאת אומרת בערך 15 שקלים לחצי שעה. היה ממש ממש נחמד, ועכשיו אנחנו ממשיכים בטיילת של בתומי ונמשיך משם את הבלוג. ועכשיו הגענו לטיילת ומסתבר שהכל פה בשיפוצים, אז שום דבר לא עובד, לא המתקנים ולא הדברים המגניבים שהיו כאן פעם שעברה שהיינו, ועכשיו אנחנו מתלבטים מה לעשות. מה אתה אומר? אולי תקנה לי את הבניין הזה עם האורות? זה כמו מחשב גיימינג אבל מוגזם, כן, ענקי. יואו. הם חברים, הוא רק עם הקטן ההוריח, הם קודם התפתחו. הגנים הגרוזינים יוצאים לפעולה. עוזבים את הביצה. ביי הביצה. ביי. ביי ביצה. שומעים את כל הצפרדעים, כל זה רעש של צפרדעים. טוב, משפחה יקרה, זה היה היום שלנו. זה הסוף של הבלוג הזה, ואני מאוד מאוד מקווה שנהנתם.